כמעט צהריים טובים, ושמה דברי מבוא על חקלאות של חין, והנחה כמעט שרובנו כבר לא עוסקים בחקלאות, אז קצת להזכיר במה מדובר. שלחין הוא מושג שהיה בשימוש ביתי כבר בימי בית ראשון ובהמשך בתקופת המשנה והתלמוד, ולמעשה פירושו שדה מרושת בתעלות השקיה. יש מן החוקרים הסוברים שמוצא המילה הוא מן השפה האקדית. המים לחקלאות השלחין הגיעו ממעיינות נגבה, במקרים מכונים מעיין חתום, כמו בשיר השירים, ומומחי המים של ימי קדם, שהיו מומחים אמיתיים ורציניים, לא פחות טובים מאשר בימינו, חצבו לתוך ההרים נקבות ואזורים ספוגי מים מול אזורים יבשים יותר, ואלה הגדילו גם את השטחים, קראו להם חללי הזעה, ואינני יודע אם נמצא פה מישהו מהחברים, מומחי מים יש לנו פה, ומיד גם נזכיר אותם שעוסקים בזה, אבל גם היום מצליחים מדי פעם בערי חברון, בערי ירושלים, להגיע לנקבות באורך שמעל 200 מטר. זה דבר בהחלט ראוי לציור, וכאמור אנחנו מיד נציין כמה מהחברים שעוסקים בתחום הזה גם כן. כבר בימי בית ראשון, תקופת הברזל, יש לנו עדויות על חקלאות השלחין. העדויות הן בעיקר מהרי ירושלים והרי חברון, ואני רוצה פה לציין את מראשוני החוקרים שעבד בזה דוקטור צבי רון, שעל פי מאוניברסיטת תל אביב, גיאוגרף, שעל פי החישובים שהוא עוד הספיק לעשות בשנות ה-70 של המאה הקודמת, בין 1% ל-2% מהשטח היה בחקלאות הערבית המסורתית שלחין. אין לנו בינתיים עדויות נוספות. אבל למרות השטח המצומצם מאוד של 1% או 2%, החקלאות הזו הייתה ספקית הירקות העיקרית של התפריט בימי קדם, שהיה כידוע לכם מבוסס בעיקרו על דגנים, 60-70% עד ראשית המנדט הבריטי, עדיין זה היה הערך הקלורי, והירקות היו משלימים את זה. נכון שהיה גם בשר פה ושם, אבל אלה, זה לא היה בתפריט היומיומי. בתקופה הביזנטית, ואני כבר קופץ ומציין את זה, גם הייתה חקלאות שלחין, אבל בגלל ריבוי האוכלוסין בארץ ישראל, שהגיע אז לשיא תקופתה, היה גם כנראה שימוש באמות המים לחקלאות, והעדות לכך היא אותה הכתובת שמיד נראה מאזור הר חברון, שכבר התגלתה בשנות ה-20 של המאה הקודמת, שהיא אוסרת על החקלאים ועונשים חמורים מאוד לעשות שימוש במים ללא רשות. זאת אומרת שהשלטון כן נתן כמויות מסוימות של מים. עכשיו אני מבקש פה לציין שבין החוקרים שעסקו בזה, מים זה חיים, בצד התיאורטי, אני מזכיר לא את כולם, אבל למי שעוסק בתחום הזה ודאי שמע את שמו של גוסטב דלמן, את קרויס, את פליקס, איש בר אילן, את אביצור ואת פתאי שכתב ספר על המים נדיר מאוד, ואלה עסקו בעיקר בצד התיאורטי וריכוז המקורות. רק בשנות ה-70 של המאה הקודמת התחיל מחקר שדה ממשי, ובין אנשי השדה הראשונים היו כמובן צבי רון, ספי בן יוסף,
שמעון איפסון והצוותים של בתי ספר שדה של כפר עציון והר גילו. אינני עוסק במדבר בתחומים, זה תחום שונה של חקלאות שלחין. ישנו העבודות של יוסף פורט, גדעון הדס ואחרים. ובתקופה של ימינו עוסקים בזה צביקה צוק, איתן איילון, ינון שפטיאל ועזריאל יחזקאל, נדמה לי שהוא מהדור הצעיר שעובד עם פרופסור פרונקין בתגליות החדשות, נכון? זהו, והוא כבר הספיק להוציא אפילו באופן פרטי את אחד מהספרים. הם אלה שגילו בשנים האחרונות את המנהרה העמוקה הזאת, כמה זה 240 מטר או משהו קרוב לזה, בין זה דבר בהחלט ראוי לציון. עכשיו, התפוצה שקיימת היא מהגולן, לא, את המידע קיבלתי מחברים שעסקו בסקר בגולן, יש גם שם, בכרמל וברמת מנשה, הרי שומרון, הרי ירושלים וחברון. מן הראוי לציין שבחקלאות הערבית המסורתית, כפי שמיד נראה, החקלאות שלחין הייתה ענף מרכזי, השתמשו באותן שיטות, ודבר אולי מעניין, אולי קוריוז או לא, אבל בספרות המשנה והתלמוד מוזכרים כ-20 מיני ירקות, וחוקר ירושלים בראשית המנדט הבריטי רבי מיוחס, איש ירושלים, מצא כ-20 מיני ירקות גם ב... חקלאות השלחין הערבית, והוא מונה אותם, מי שלא, מי שמתעניין בתקופות האלה, איך הייתה נראית ירושלים בראשית המנדט הבריטי, וגם דגש על חקלאות שלא רבים עוסקים בה, לפני ליוסף מיוחס. אנחנו נציץ ונראה קצת, קצת מה... האם אפשר צילום היסטורי כמעט. צילום היסטורי של אזור בתיר, אזור המעיינות, בריכת הגירה וחלק מחקלאות השלחין, כפי שהיה, כפי שצולם עוד ונחקר על ידי צבי רון וספי בן יוסף, שהיום אתם יכולים למצוא אותו במערות בסיביריה ומקומות הכי רחוקים בעולם. הוא נוסע כבר, עזב את האזור הזה עכשיו. וזו, הבא בתור, כן, זו דוגמה, כיצד היו נראות החלקות האלה בזמן העבודה באותו אזור של הרי ירושלים וחברון בשנות ה-70 של המאה הקודמת. הכל עבודה ידנית, נקייה מאוד, זאת אומרת אין עשב מיותר, צריך היה לתת הרבה מאוד זבל אורגני שחלקו בימי קדם לפחות בא מיונים, ולכן כפי שנראה, מוצאים גם קולומבריה ליד חקלאות שולחים, בבקשה. הנה דוגמה, כן, המשך העבודה, כי צריך להזרים את המים בצורה מדויקת לכל ארוגה. מבנה של מערכת כזו, של מעיין חתום, בתוך ההר, הבריכה, המדרגות, והזרמת המים.
דוגמאות שצולמו, אולי אפשר להזיז את השמאלה קצת. דוגמאות שצולמו באזור סטף, במקומות אחרים בהרי ירושלים מבפנים, וחתכים של אותן תעלות ועמות מים. המדידה, זהו. איך מחלקים מים למשפחות שונות בכפר, בין חמולות או במשפחות דרך אגב, זה דבר, יש לנו כאן דוגמה מאזור הרי ירושלים בתקופת שלהי המנדט הבריטי ובראשית העבודה של הבתי ספר שדה שם. לוקחים מישהו מהחמולה שהוא נאמן על כולם, הוא עובר עם המד, עם המקל, ופעם או פעמיים בשבוע כל משפחה או כל חלקה הייתה זוכה להקצבת המים. דברים דומים מצויים גם, זאת אומרת לפחות שיטות דומות בפפירוסים של נחל חבר של מדבר יהודה, לא השתנו בעניין זה הרבה שיטות של חלוקה. היו גם שעונים, שעון שמש, שעון מים, אבל סך הכל זאת עבודה שנשמחה יותר לבני אדם. אחד הדוגמאות היפות מאוד, אנחנו ירדנו לאזורי הכרמל, נמצאים ברמת הנדיב, העבודה של יזהר הירשפלד, ואנחנו רואים את הכפר, מצודה, ארמון, כפי שקראנו, ולמטה אנחנו רואים את המערך של המעיין, שממנו הוציאו גם מים. וזה צילום אוויר של אז, רואים את אני מוכרח דקה אחת. זה בזמן החפירה, הכניסה אל תור בטן ההר. כאן יש מאגר, בריכת שחייה. איפה זה? רמת הנדיב, עין אלק. החפירה של יזהר הירשפלד. זה קיים עד היום. המערכת עובדת, היום כמובן הכל מלא צמחייה, זה חלק מגן לאומי של הכרמל. אבל הממצאים, זה בסיום החפירה פה. והקולומבריום נמצא כאן, אחד המרצים היום כאן בשעות אחר הצהריים, פרופסור בועז זיסו חפר אותו. בכל אופן, הזבל ראש של היונים היה מאוד חשוב לחקלאות. השטחים שהושקו הם אלה ולמטה. טוב, צילומים של אותו אזור, בבקשה. כך נראית, זה מקום פחות ידוע באזור עמיקם, אביאל, יש לו שמות שונים, עין קדם, מי קדם וכדם, זה למעשה זאת מערכת שלא נחקרה עד הסוף, נחפרה באופן חלקי על ידי עזריאל זיגלמן ושוק הרווק, אבל היא הייתה חלק ממערך השקיה שלחי, בבקשה. דוגמאות. ומקום נוסף, עין תתא או ביר תתא, גם מקום שלא נחקר עדיין. טוב, פרופסור פרומקין, יש לך עוד כמה מבצעים לעשות אחרי החרמון, אחרי שתגמור את העבודה בחרמון. אז אלה לא נחקרו עד הסוף, זאת אומרת, תיעדו אותם, אבל למעשה לא נכנסו פנימה, אלה מערכות עמוקות מאוד שמחכות עדיין לחוקרים. בירתתא ישנה סברה, זה לא רחוק מזיכרון ושפיה, שמכאן סיפקו גם מים לדור, אבל חלק הלך לחקלאות.
זה המקור, למי שלא מכיר את המקור, בבקשה. ומקורה, מקומות של פעם, צילומים של תקופת המנדט, אזור בקרמל, גם כן מערכת שלחין. אזור אוספיה, כבר לא קיים היום, המעיין בתוך ההר, מערכת שלחין. בבקשה. הנה הבריכה הקטנה. והנחלים של רמת מנשה, נחל דליה, עם השפע של מים, חלק גדול הלכו לתחנות קמח, וחלק הלכו להשקיית שלחין. בבקשה. טוב, אנחנו עוברים במהירות רבה לשומרון, רק להזכיר דברים שמדדנו אז ויכולנו על דונם ועל מטר לבדוק בדיוק, חלק מזה כבר לא קיים, ואני מדבר על מספר אתרים. הנה דוגמה כאן שנחקרת בשנים האחרונות, יותר נכון האזור, זה בבורק, בבקשה, עוד דגם שיכולנו לתאר בדיוק 10-15 דונם, שטח של החברון. וזאת היא הכתובת מאזור הרי חברון, שכבר כאמור מוכרת משנות ה-20 של המאה הקודמת, שמזהירה בעונש מוות חקלאים שינסו ל-4 ופסיק 6 מטר להתקרב, 4 מטר וחצי או 4.60, שינסו להתקרב לעמת המים, כן? יוונית, והנה העמה, שלא יהיו טעויות, אבל מזה אפשר ללמוד שחלק, כי בחקיקה הרומית אנחנו מוצאים שכשהאוכלוסייה גדלה, לפחות שליש מהמים הלכו לזה. בבקשה, ורק מסיימים מהמפות, וכשאנחנו בגולן, האתרים של הגולן, כן, בבקשה. וזה הכרמל רמת מנשה, וזה השומרון. תודה רבה.